שלום וברכה, מסכת נזיר דף מ"א, אנחנו מתחילים בשורה החמישית מלמעלה. וראשית נזכר בשאלתו של רב הבר משרשיא לרבה בעמוד הקודם, ששאל כיצד ייתכן שמצד אחד היה ברור לתנא של הברייתא בסוף דף למדת שתגלחת מצורה היא בתער, ומצד שני לא הצלחנו ללמוד שתגלחת מצורה בתער מדין הלוויים ומדין הנזיר. וענה לו על כך רבה שהברייתא היא על פי חכמים, שלהם פשוט שתגלחת מצורה היא בתער, לעומת המהלך שלא מצא מקור לתגלחת מצורה בתער, שזה לפי רבי אליעזר. והסבירה הגמרא שנחלקו רבי אליעזר וחכמים מה הגדר של איסור השחטת הזקן, שלפי חכמים מדובר על השחטה בתער בלבד, ולכן הדגישה התורה בכהן מצורה שמותר לו לגלח את זקנו, מפני שלפי חכמים תגלחת מצורה היא דווקא בתער. ועוברת עכשיו הגמרא למצוא, ורבי אליעזר, מה איתמה? מאיכן הוא לומד שתגלחת מצורה היא בתר, שהרי הוא סובר שהשחטת הזקן היא בכל דבר שמשחית, ולכן הייתה התורה צריכה לציין על זקנו של המצורה שהוא דוחה את הלב של השחטת זקן, לא רק על תר, אלא גם על שאר המשחיתים. ואם כך, מאיכן הוא לומד שתגלחת המצורה היא דווקא בתר? עונה הגמרא, יאליף מראשו, דתניה, שכך שנינו בברייתא. שכתוב בתורה, נקרא בפנים, והיה ביום השביעי יגלח את כל שערו, את ראשו ואת זקנו ואת גבות עיניו, ואת כל שערו יגלח, וכיבס את בגדה ורחץ את בשרו במים ותאר. והרי המילה ראשו כבר כלולה במילים את כל שערו. אז אם כך, מה תלמוד לומר? מה הפסוק בא ללמד כאשר הוא הדגיש את המילה ראשו? נעל כך הביתה, לפי שנאמר לגבי נזיר, נקרא בפנים, כל ימי נדר נזרו, תער לא יעבור על ראשו, עד מלות הימים אשר יזיר לאדוני, קדוש יהיה, גדל פרע שיער ראשו. יכול שאף נזיר מצורע כן, שהוא יהיה אסור לגלח את שיער ראשו בתער? תלמוד לומר, לכן חזר והדגיש הפסוק את המילה ראשו, כדי ללמד שאף נזיר מצורע חייב לגלח בתער. ומקשה על כך הגמרא, באופן דומה למה שהקשתה על דעת חכמים בעמוד הקודם. ממאי, מה מכריח את הברייתא לומר שתגלחת מצורע היא בתער? דילמה, כי אולי לעולם ניתן להסביר, שאפילו אם לכתוב במלקט וברהיטני, שהם כלים שאיתם משחיתים את השיער, גם אז מצווה כעביד עושה המצורע מצווה, מפני שמה שמעניין את התורה זה מבחן התוצאה, שבסופו של דבר הנזיר יוריד את כל השיער שלו. וכי תימה, ואם כך אולי תשאל, תער למה לי? לאיזה צורך הדגישה התורה במצורע את ראשו? שהרי ניתן היה להבין את זה מזה שכתוב לגבי נזיר תער לא יעבור על ראשו, ועם זאת, התירה התורה למצורע לגלח את ראשו, דהיינו אפילו בתא. למימרא, ועל כך נענה ונאמר, שהתורה באה להתיר לו, דאפילו בתא, הוא יכול לגלח את ראשו. והדבר נצרח, מפני שסלקא דעתא חמינא, היה עולה על דעתך לומר, שהואיל וגבי נזיר, כי עביד בתער מחייב, נזיר שמגלח את ראשו בתער ומתחייב מלכות, אז אולי גם גבי נזיר מצורע, נמי לחייב, גם הוא יתחייב מלכות אם הוא יגלח בתער, לכן כמה שמלן, בא הפסוק להשמיע לנו, שנזיר מצורע צריך להוריד את כל שיער ראשו, וגם אם הוא יעשה את זה בתער, דלא לוקה. ועל פי ההסבר הזה חוזרת השאלה, מה המקור ממנו לומד רבי אליעזר, שתגלחת מצורע בתער? דוחה הגמרא ואומרת, איסא על כדעתך, אם היה עולה על דעתך לומר, שכי אביד שכאשר יעשה המצורע את הסרת השיער שלו במלקט וברהיטני מצווה כאביד, הוא מקיים בכך את מצוות התגלחת, וכראיה להסבר הזה תאמר, מדלא כתב הפסוק מפורש את המילה תער, הרי לא ניתן להסביר כך מפני קרש לקיש, שאת דבריו ראינו בתחילת העמוד, שאמר, כל מקום שאתה מוצא עשה ולא תעשה, אם אתה יכול לקיים את שניהם מוטב, ואם לאו יבוא העשה וידחה את לא תעשה. ואם נזיר מצורע היה יכול לקיים גם את העשה של הסרת השיער, וגם את הלא תעשה, של השחטת הזקן על ידי שיגלח במלקט ורהיטני או במספריים, הרי ודאי שהתורה לא הייתה מתירה לו להשתמש בתער. ואם כך, זה המקור לפי רבי אליעזר, שתגלחת מצורע היא בתער, שהמילה ראשו היא מילה מיותרת, מפני שהיא כבר כלולה במה שאמר הפסוק את כל שערו. ומכאן לומדים שהתירה התורה תגלחת ראשו של נזיר מצורע בתער, והדבר נצרח מפני שתגלחת מצורע היא דווקא בתער. שואלת הגמרא ורבנה, שלמדו את המקור לתגלחת המצורע בתער מהמילה זקנו, היי, זה שכתוב ראשו, מי דר שבי. מה הם לומדים מהמילה ראשו,
שהרי גם לפי דעתם המילה הזו מיותרת, מפני שהיא כבר נכללת במילים את כל שערו. עונה הגמרא, מבא אליהו, המילה ראשו נדרשת להם, כדי למדחי לאו דהקפה, כדי ללמוד שתגלחת המצורע, שהוא מגלח את כל ראשו, דוחה את הלאו של הקפת פאות הראש. דתניא, שכך שנינו בברייתא, על הפסוק, לא תקיפו פאת ראשכם, שואלת הברייתא, יכול אף מצורע כן? שאסור יהיה לו לגלח את ראשו, ומה שהתורה אמרה, את כל שערו, הכוונה לכל שאר השיער בגוף. לכן, תלמוד לומר את המילה ראשו, כדי לומר שמצוות התגלחת של המצורע, דוחה את הלא תעשה של הקפת הראש. ממשיכה הגמרא ושואלת על שיטת חכמים, אבל למה לי למכתב ראשו? וטיפוק לי, שהרי ניתן ללמוד, שתגלחת המצורע דוחה את איסור הקפת פאות הראש מזקנו, דתניא, כמו ששנינו בברייתא. שהדגיש הפסוק את המילה זקנו, מה תלמוד לומר? לפי שנאמר, ופאת זקנם לא יגלחו. אז יכול היית לומר, שאף מצורע כן, שיגלח את כל שיער גופו, אבל לא את פאת זקנו. תלמוד לומר, לכן הדגיש הפסוק את המילה זקנו, שתגלחת הנזיר דוחה את האיסור של השחטת פאות הזקן. הוא מסביר הראש, שמכאן ניתן ללמוד את העיקרון, שמצוות עשה דוחה מצוות לא תעשה. אז אם כך, ניתן גם ללמוד מכאן שמצוות הגילוח של הראש דוחה את איסור הקפת פאות הראש. ומסכם את הגמרא את שאלתה, אז למה לי לפי חכמים למכתב גם את המילה ראשו, ולמה לי לפי חכמים למכתב גם את המילה זקנו? שהרי ניתן היה להסתפק רק בזה שהפסוק היה מדגיש את המילה זקנו. מתרץ את הגמרא צריכי, לפי חכמים צריך את הדגש בשני המילים הללו. מפני דעי כתב רחמנה רק את המילה זקנו ולא כתב את המילה ראשו. אבא אמינה, אז הייתי חושב שבכלל אין בעיה עם גילוח של כל הראש, מפני שהקפת כל הראש לא שמה הקפה. הוא מסביר הראש, כי היינו מבינים בטעות שאיסור הקפת הראש זה רק כאשר הוא נוטל את פאות הראש ומניח את שאר השערות. דהיינו שהוא משווה את צדעיו לאחורי אוזניו, שמה שהתורה אסרה זה רק תספורת מעין פטריה. ולא אסרה התורה לעשות קרחת על כל הראש. לאחי כתב רחמנה ראשו. לכן חזרה התורה והדגישה את המילה ראשו, כדי להשמיע לנו שרק למצורע מותר לגלח את כל ראשו, אבל לאדם רגיל, הקפת כל הראש נחשב כהקפה אסורה. הפכנו דף, ומצד שני, והיא כתב הפסוק רק את המילה ראשו, ולא כתב הפסוק את המילה זקנו, הווה אמינא, אז הייתי חושב, שאומנם משמע תרתי, ניתן ללמוד שני דברים, מכך שהפסוק הדגיש את המילה ראשו. דבר ראשון, דעת יעשה ודחי את לא תעשה, שמצוות עשה שכתובה לגבי מצורע וגילח את כל שערו, היא דוחה את הלא תעשה שלא תקיפו פאת ראשכם. ומכאן נלמד באופן כללי, שמצוות עשה דוחה מצוות לא תעשה. ומשמע בנוסף לכך, דהקפת כל הראש מה הקפה, כך שאסור לעשות קרחת על כל הראש. והקטי בתר מנלן, ועדיין לא היינו יודעים שתגלחת המצורע היא דווקא בתר. להכי, לכן כתב רחמנה את המילה זקנו בנוסף למילה ראשו, כי מהמילה זקנו למדו חכמים שתגלחת מצורע היא בתער, ומהמילה ראשו, כפי שאמרנו, הם למדו שני דברים, גם את הכלל שעשה דוחה לא תעשה, וגם שהקפת כל הראש מה הקפה. ממשיכה הגמרא ושואלת, ורבי אליעזר, את הכלל דעת יעשה ודחי את לא תעשה מנלי, מאיכן הוא לומד אותו? שהרי חכמים למדו את הכלל הזה מאיתור המילה ראשו, אבל רבי אליעזר דרש מאיתור המילה ראשו שתגלחת מצורע בתער. עונה הגמרא, יאליף, לומד רבי אליעזר את הכלל הזה מגדילים. לתניא, שכך שנינו בברייתא, על הפסוק נקרא בפנים, לא תלבש שעטנז, צמר ופשתים יחדיו. ובפסוק הסמוך כתוב, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותיך אשר תחסבה. הרי שמצד אחד אמרה התורה, לא תלבש שעטנז, צמר ופשתים יחדיו. הפכנו דף, ומיד אמרה התורה, גדילים תעשה לך מהם. וכאשר מטילים ציציות של צמר בבגד של פשטן, היה צריך להיות בדבר איסור כלאי, אלא שמסמיכות הפסוקים למדה הברייתא, שמצוות הציצית דוחה את איסור השעטנז. וזה המקור לפי רבי אליעזר לכלל, שמצוות עשה דוחה מצוות לא תעשה. עד לכאן דף מ"א.